סורלים שנועים כבוסים בלשונו ארבו עשור תמימים ומן חוסון ונזקיים לפורים לא אלים אלא כבוסים במספור עומקה משפוט וסרחתו שחוד מלבד אוי לעשה תמיד ומן חוסון Wait till the microphone, wait till the microphone stops. Where's the cousin? Is that cousin? Cousin, cousin. Adonai, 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 Adon
sing it at that. Well, I'm on the Waarom? Thank you.
זה הר הזיתים, קויס ממרובי, זה סילואן, זה בניין של יהודים שקנו מערבים בקומבינה, זה הר הזיתים, זה הר המנוחס, פה צריכים לשגר טילאו, מוספים קצת כסף. והנה אורי כדורי. מקווה שאני אגיע בצהריים. מה צריכים להיות? למה שעה? מה נשמע חנה? איך את מרגישה? חנה, חג שמח, מועדים לשמחה, חגים מוזמנים לששון. מה? אתה יודע, אני אמרת הוא בכיס. מועדים לשמחה, חנה, חגים מוזמנים לששון. איזה חזן כמה? שתי חסידים, אנשי מעשה, באו עם שתי ערבות. המחזורים של אשכנז, זכרתם? אה? אז היום תחזרו בתשובה, תתפללו חסיד. יש לך סבא? לא, אל תדאג, אני הכי מבין. בסדר? כמו... כמו... איפה ילדים עשירים? כמו ילדים עשירים? כמו ילדים עשירים? Yeah.
ישענו למען שכינוסוך, ישענו, ישענו למען תילוסוך, ישענו. יומם כאילום חסד יבונה. אוי לא, חסד יבונה. Oh,